closer, closer. Going clinch, clinch. Elbow, elbow. תוציא מפק, תוציא מפק. טוב, עוד אחד, עוד אחד. טוב מאוד, ג'ו. ג'ו, לוקי כולו צומר רגליים, לוקי. טוב מאוד. טוב מאוד. ג'ו, with your hands, with your hands. Come on, ג'ו. טוב מאוד. More. טוב מאוד, הוא עושה שטויות, הוא עייף, ג'ו! טוב מאוד! שחרר אותם מזה, בני. רגע! ג'ו, אותו דבר בדיוק! לוקי! טוב מאוד! צמד אליו וברי! Yo, give him one knee. Elbow, Joe, elbow. He's tired. Good, good, move. Canespo,